אוקיי, סבבה. אתה חושב שבעולם אחר שהיא לא הייתה בזוגיות יכלתם להיות יחד? איך ידעתי שהשאלה הזאת תבוא. איך כל הטירוף סביב כפולה? זה משוגע לגמרי. הולך ברחוב ואני מסתובב ורואה פתאום 50 ילדים צורחים וקופצים עליי. זה מטורף. ואני אתן לכם סקופ. האודישן הראשון היה לתפקיד של מיכאל, שאון עשה. ועם האודישנים עברתי לאיתמר והוא לקח את מיכאל. איך היה להתנשק עם נועה קירל? ספר לנו כמה טייקים לקח לצלם את הסצנה. היה סבבה לגמרי. לא ספרנו כאילו, עד שיצא לך טוב. אנחנו חברים טובים, הרגיש בנוח, הכל היה סבבה, היה לנו כיף, היה מצחיק. אתה חושב שבעולם אחר שהיא לא הייתה בזוגיות יכלתם להיות יחד? איך ידעתי שהשאלה הזאת תבוא. לא יודע. אולי כן, לא יודע. זה כאילו, זה לא סיטואציה קיימת, אז אני לא יודע להגיד לה. אבל אם היית מכיר אותה והיא לא הייתה בזוגיות? אז יכול להיות שכן, שמי בחורה מדהימה לו. תראה לנו את ההודעה הכי מוזרה שקיבלת בדיירקט מאז כפולה. תרתי לי אותי, אתם לא רוצים לראות את זה. חשבתי שמפילים רק אחד, אבל זה לא עובד. כמה בנות מתחילות איתך ביום? 3. שהיא מספר. אתה עונה להודעות האלו? אם זה רלוונטי, אני עונה, אם לא זו. לא יודע, אם היא בגיל, אם היא מוצאת חן בעיניי, אז אני עונה, אם לא. אז אתה נכנס להודעות ששולחים לך, אתה מסתכל, עושה בדק. בבקשות כמעט ולא. מה אתה מחפש בבת זוג? שתהיה אינטליגנטית, קודם כל. תהיה בחורה טובה, כיפית, חייכנית. אני חייב בחורה עם אנרגיות טובות כאלה, את יודעת, לא אפלה כזאת. ואני פתוח בראש, כאילו, אני לא מקבע. ופתוח להצעות, זה מה שאתה רוצה להגיד. לא, זה לא רציתי להגיד, אמרתי, פתוח בראש. הייתה לך פעם נשיקה ממש גרועה? הייתה איזה בחורה בשכבה, התחיל בינינו משהו כזה, את יודעת, על הספסל כזה ברחוב בגינה, והתנשקנו, וזה היה ממש גרוע, כאילו. אם לא היית משחק את איתמר, איזה דמות היית רוצה לשחק? שתיהן דמויות מגניבות, כאילו, מיכאל וחוטי, אבל נראה לי שחוטי מגניב יותר לשחק. אז עם מי היית יוצא מהסט שכפולה? עם לירון וייסמן. אז יש לך קטע למבוגרות, בר? נגמרו השאלות. זהו, תראו מה עשית לי, מספיק.